אני ססי, אני בסך הכל חודשיים פה, עוד לא חודשיים אפילו. הצטרפתי אחרי 33 שנים שעבדתי בתחום מוצרי הגמר לחדר אמבט ומטבח. כל נושא אסלות סמויות, ברזים, כל הדברים האלה, אחד האנשים הכי מוכרים בענף. השארתי את זה מאחוריי, מתוך החלטה שאני רוצה לשבור את תקרת הזכוכית ולהרוויח כמה שאני יודע להביא. הצטרפתי, אני בחודש הראשון כבר סגרתי כמה עסקאות נחמדות, לא במספרים שלהם, אבל עסקאות נחמדות מאוד, דרך. אחד הדברים המדהימים פה זה העזרה של כולם, זה הלימודים, זה הקמפוס, זה כל קורסי ה-AI למיניהם, זה כל קורסי המנטורינג למיניהם, כנס שהייתי במיקונוס, הדברים מפוצצים לך את הראש. אתה הופך להיות רעב, להתחדש, ללמוד, לעשות דברים, וזה חשוב מאוד, לא משנה אם אתה בן 20, אם אתה בן 30 או אם כמוני בן 60. וזו חברה שיכולה לתת לך הזדמנות נהדרת לעשות משהו שהוא כיפי. אתה מוכר לאנשים חופשות, אתה מוכר לאנשים חוויות. כל מי שיש לו רצון להצליח, וכל מי שיודע שהוא בא לפה לעבוד, כי אתה צריך לעבוד, זה לא הוקוס פוקוס, הם אמרו את זה, זה עבודה, זה להשקיע, זה לצאת מהמקום הנוח שלנו, ומה שאנחנו היום, אם זה סטודנט, ואם זה שכיר, ואם זה בכל מקצוע, ולהמציא את עצמך באיזושהי דרך מחדש, ולצאת בפול פאוור על הדבר הזה, ולא להתבייש מאף אחד, ולא לפחד מאף אחד. וזו הזדמנות שתיקחו אותה בשתי ידיים. תודה רבה לססי.